Ered Adonai, Al Har Sinai El Roshar, Vaikra ba Adonai Le Moshe, El Roshar, ba Al Moshe, Vaya ba Omer Adonai El Moshe, Red Haed Baam, Pen Yehersu El Adonai Lirot. ונפל ממנו רב, וגם הכהנים הניגשים אל אדוני יתקדשו, ונפרוץ בהם ה' ויאמר משה אל אדוני לא יוכל העם לעלות אל הר סיני כי אתה העדות הבנו לאמר הגבל את ההר וקידשתו ויאמר אליו אדוני לחרד ועלית אתה ואהרון ימח והכהנים והעם אל יהרסו לעלות אל אדוני ונפרוץ בם וירד משה אל העם ויאמר עליהם וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי מארץ מצרים מבית עבדים לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי לא תעשה לך פסל וכל תמונן אשר בשמים ממעל ואשר בארץ מתחת ואשר במים מתחת לארץ לא תשתחווה להם ולא תעובדם כי אנוכי אדוני אלוהיך אלקנם פוקד עבון אבות על בנים על שלשים ועל רבעים לשונאי ועושה חסד לאלפים לאוהביי ולשומרי מצוותיי לא תישם את שם אדוני אלוהיך לשווא כי לא ינקה אדוני את אשר יישם את שמו לשב. זכור את יום השבת לקדשום ששת ימים תעבוד, ועשית כל מלאכתך, ויום השבעים שבת, לאדוני אלוהיך, לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך וביתך. עבדך ואמתך ובהמתך וגריכם אשר בשעריך כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ את הים ואת כל אשר בם וינח ביום השביעי, על כן בירך ארוני את יום השבת, ויקדשהו כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיכם על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך לא תרצח לא תנאף, לא תגנוב, לא תאנם ברעך עד שקרם, לא תחמוד בתנאיך לא תחמוד אשת רעך ועבדו ואמתו ושורו וחמורו וכל אשר ללעך